למה לא חונדנה אומתי? ותפקח מדרה ביוחון תחלת על החדי הסלמת. עדיות ליחה, תוניתה, שמיין שמיתו מן פום מתנה שלם עשיין אמרן את מני למני למולחמו אין מני לכתיבו. איתלן רבה תוניתה היא הריבה לונה שגורב שנלה. מתחרי ומני לכתיבו ין מעין אתוונה שי אמרי בהקייתם מנגנו ליתי וכתבי ולא כתבי ולו חיילי פועלו מן דוחינה ופנה יש פלטון מן פומתך ליתך כתב הדיו מני לה ושמו אילה כולך אי דייר אל אסלה כול מן די דייר אל אסלה מראית וכה נעשה אבנו בכת לטבלו יאלה. חיום היו חק לבחדר אבא, מוצ'ך לך אקוברה שורה תזוויה. אקוברית אמרך. מוצ'ך עלה שקילה לגועיד, חזי עלה עד חסורת שפרת מויה לקבית. מראה קבחת שקול חמלה היה אקוברה, בחר לך ביו, בג'וג'ה גובית, בחר לך ביו, הוא גר וסחלה, הוא חזק מודי בתו יחר. גר וסל, הוא היה הקוברית, כמה שנביא לה, כסלו חילה, הדיבאים הגברי לה. וקורו מנו, מראהנה בין גורן, חדנה, תהווה חילה, נבוש מן כולה, כול מן דידי לגודניה. גורה בוקר למן בכתה מראית חבל אמר, אנא מודיעתן מודי לחילה נגו כולה דניה. בכתה חחגי נקוויו יסלולת, הלך השביטו נחצי אורזן החליל. מרא, אנא בחשבן שמשה רבה לחילה נגו שמשה. חושקת שמשה מורך, אז גבר רברה תניין לה. חושקת שמשה מראה שמשה, את רבא חילנת, וברת ידעו לבטלבא חמנדי רבא חילן, גורא וחילנה כת גורא לה. ואתה גורא ברתי. שמשה מראה, אנא, אכתון בחשבתון אנא חילנן, אינה לן חילנה, איתחמנדי חינה בוש חילנה מני. מראה מודי לאו מנדי, מראה איווה. איווה אדם תיאתי, וכאלי קמפתי ולא מבין היג' מנדי מנדי היג' חלי חזילי מן קם איווה חשלה כס איווה מראה איווה איווה תגבור רברתי סבאתן בושית חילנה מן כול מנדי איווה מראה לא אנה לן חילנה איתך מנדי בוש חילנה מני מראה מודי לה מראה פוחה פוחה, אימא חילה נפוחה, אילה בלי כודו כשתבייה, אילה בלי מיילי, רפי לי כודו כשתבייה. חשלה כספוחה, מראה פוחה תגבור רברתי, סבלה בייך מנדירה בחילה נה, גורה. פוחה מראה, אכתון בחשבתון הדך, אנא איתך מנדי, לימסון ביה. גודה, ינטורה, כמת מהכן חילה ללימסון תלכן. מראמה, חשלה כסטנה, גודה, ינטורה. מראה תגבורה ברתי, ביחד חמנדי חילנה, חמנדי גורה. ואתן גורה ותיה תורה, ותגבורה ברתי. תורה מראה אנה, זה כמן חילנה, כמן גורה, אני תעידי, כמן הגורה. הנה איתך מנדיחינה, לימסון ביה. ורבה לסורה, הנה לימסון ביה, בשילה חילנה מני. מרה מודי לה, מרה חושקס אקוברה. אקוברה יעתה, חפרה כולה תורה, יבזבז לה כולה גודה, ואוור אקד ביה. איזה נתחש לקס אקוברה, הקוברה וילה רזי בברתה וגבירה לה ודלו חלולה וחילו חיי בסימה וחד ימודה לה ספיבה חעס לה חתוכמה.
Σήμερα βαγαδάει αγαπητέ. Ετλαπέτα. Να σαν τάχμεν δί. Μεν παρ αγαπητά μαζα. Ετλάνε εν σέρα εν μάτλε εν διάνε. Εδιούτ λίγα κοιμά μάτλε. Εταμρανού κατιόχον. Κουλ μάτλα. Κουλ μελάτ εν δίνιε. Κουλ εμβάτε ετλού μάτλε. Μάτλε είναι γεύει χατούσα. Χαμ. يلبانا قبرناشا إشاقل مني أبنتي لمتلا كريا إن إيب الخامنا يجورا وسوداني أنا إنا متلا قد إيوه برناشا ظالم بشتا جلدك يصيدالك ناشا بناشا وتلقى بفرفاشا برناشا بالوشتا وبيتا بكانوشتا بيتي أدخل سورة قاطو بطورة أقبرة بفالت سقوبتا كي بقرة ومورة خولت من دي طشيا ليلة يا ريخة ثم هم زمانا رازي ينسري ليطيش طاشي كسلي ان اتلوخ بيانه وسنيانه لبت ميتا موديتا بخلطه زنايا كي اودا لبتولا ناشا بخيلا بليله ليطا اللي رهت نشوف دبازه تيلون بزبوزه بسي مرابا تليهيبي بتبقن بيوخن خجاغيتا شاو عدبتايلي وبخلت على وين مصويت وخيالهم وشوقنهم شينا وخيا أم تعطورت سوبر رابط هاي له